המראיין כולה אלי. בבקשה. אז הלכתי לחפש, להשיג עבודה במושבה בשבת, ומצאתי מישהו שהיה מוכן לקבל אותי לעבודה בשבת. יצאתי, אבל לפני זה התחלתי למעשה לחשוב על מר גורלי של חוסר משפחה. הנה, הוא יש לו משפחה, אז הוא יכול לעשות לעצמו ללכת לקולנוע ואני לא. אבל היו גם שני חברים שמצאו משפחה בחוץ לארץ. אחד מצא דודה באמריקה ואחד מצא קרוב בצרפת. והם רצו לקחת אותם לחוץ לארץ. ואז למעשה בפעם ראשונה התחלתי לחשוב, בעצם אנשל, אתה אדם חי, מה איתך? מה קורה מה יקרה אם אתה תמצא משפחה וירצו לקחת אותך לחוץ לארץ? ופה אני לא יודע למה נזכרתי בסיפור ילדות. נזכרתי מכיוון שאני זוכר שפעם ראשונה שהתחלתי לחשוב כאדם חי, וזה הדבר הראשון שעלה במוחי. והסיפור הוא כזה, אני אמרתי שאנחנו, ההורים שלי זיכרונם לברכה לא היו אנשים עשירים, אבל היה לי דוד, זדויס קבולה, שהוא היה אדם עשיר מאוד. וזה הדוד יצחק שאותו אני זוכר, שדיברתי עליו. ויום שישי אחד, אני לא זוכר בין כמה הייתי, אם בין 7, בין 8, בין 9, לא יותר, היה איזשהו, כנראה שהיה איזשהו אירוע משפחתי ביום שישי, וחזרו הביתה מהאירוע. והלך הדוד, והלך אבא, והלך עוד מהמשפחה, אני לא זוכר בדיוק מי, ודיברו קצת בקול רם, לא שרו ולא צעקו. והגיע שוטר פולני, והתחיל לצעוק, ופתאום ראה את הדוד שלי, יצחק. וכשהוא ראה את הדוד שלי, יצחק, הוא התחיל לבקש סליחה, כמעט והשתטח על הרצפה לבקש סליחה מאדון שרצקי. והתרחק מטר, וצעק יהודי מלוכלך, פרשי וז'יט. ואני כילד, זה מה שנחרד בזיכרוני. וכשהתחלתי פעם ראשונה לחשוב שאני בן אדם חי, עד אז הלכתי לאן שהגורל הוביל אותי. חלילה לא לחשוב שהלכתי כמו צאן לטבח, זה ככה. אבל לאן שהגורל הוביל אותי. ופה התחלתי פעם ראשונה לחשוב אנשל, אתה אדם, מחר תבוא, תמצא איזה קרוב, יגיד לך בוא לאמריקה, מה אתה תעשה? ואז נזכרתי בסיפור הזה, ואז אמרתי לעצמי אנשל, אם אתה תמצא דוד או דודה שירצה לעזור לך, אני אגיד לו חצי, רבע, אבל כאן. אני את הארץ לא עוזב. זה סיפור שנזכרתי במגדיאל, ואז באמת הלכתי לעבוד בשבת. קמתי ב4:30 בבוקר, נכנסתי לחדר אוכל, לקחתי לחם, הלכתי לעבוד בשדה אצל העיקר. ירקות, לפפונים, גזר היה בשדה. אכלנו. ב-12 היה צריך להיות בחזרה, ב-12 הייתה ארוחת צהריים של כל הבית ספר. אז עבדתי מ-5 עד 12, 7 שעות, וקיבלתי 80 גרוש. אז כסף כבר לא היה חסר לי, אבל אז אמרתי לעצמי דבר אחד, אני מושבניק כבר לא אהיה. אם המושבניק מוכן בשבת לקום ב-5 בבוקר לעבוד איתי, מישהו שלם לי 20 גרוש פחות, מאשר לפועל. מוכן לקום בשביל 20 גרוש בבוקר, לשבת איתי בשבת כל היום בשדה, אני מושבניק כבר לא אהיה. טוב, למדנו בבית ספר, למדתי 2 ובאמת היו לי 2 טובות. גמרנו את בית הספר, אז הייתה כאין הוראה, מי שגומר תיכון צריך לתת שנת שירות או בהגנה,
שנה בהגנה או שנתיים בפלמ"ח. ואז הלכנו שוב פעם אותה הקבוצה שלמדנו ביחד, שהיינו יחד באיטליה, הלכנו ביחד להגנה, לקליל, מעשה לנוטרות. ובהתחלה היינו באיילת השחר, שם עברנו אימוני הגנה. באיזה שנה זה היה? זה היה בסוף 46. גמרנו את שנת הלימודים של 46, ולמדנו 45-6 שנתיים תיכון. סוף הלימודים, באוגוסט הלכנו, התגייסנו להגנה. באנו לאיילת השחר, קיבלנו אימונים באיילת השחר, אחר כך לקחו אותנו לחורשת 40, חורשת טל זה היה נקרא, ושם עברנו אימון נוסף, ואחרי זה גייסו אותנו למשטרת היישובים העבריים, נוטרים, ואני גם הלכתי לכפר ילדים, עברתי קורס בכפר ילדים, והפכנו לנוטרים. היינו בקיבוץ דן, גרנו בקיבוץ דן. שבועיים תמורת הכלכלה שלנו היינו צריכים לעבוד בקיבוץ. שבוע ימים עברנו אימונים, ושבוע ימים היינו בשמירה בתחנה או במשק. עבדנו בבריכות דגים. היינו לוקחים הביתה דגים, ובפחים שהיינו עושים כביסה, אז גם בישלנו דגים והיינו אוכלים דגים. וככה חיינו בקיבוץ עד שהתחיל המתח. למעשה ב-46 היה זמן מסוים שהסורים כבשו את תל אל-קאדי, או מה שנקרא תל דן היום. ואנחנו הנוטרים באנו, הפתענו אותם וגירשנו אותם מתל אל-קאדי, זה כבר היה ב-46. אחרי זה שהתחילו לדבר על מדינה, והערבים ידענו התגייסו, והתחילו גיוס החיש, הגיע החיש, אז אנחנו היינו האנשים הרסמיים, שומרים, מלווים שיירות, ובלילה היינו יוצאים עם אנשי החיש, בתור אנשים שהכרנו את השטח, עבדנו איתם, וככה עד 48, בפברואר למעשה גייסו אותנו כבר לצבא, והיה אדם בשם מרסל טוביאס, שהוא היה תקופה מסוימת מפקד הצנחנים, והוא היה גם נוטר, וכשהתחיל הצבא הוא קיבל פלוגה מיוחדת, ואנחנו הנוטרים היינו בפלוגה מיוחדת, איפה שהיה צריך עזרה לקחו אותנו, ליווינו שיירות, בפברואר 48 ליווינו שיירה, אז היה כבר סלחה, ליד קיבוץ דן. אז שם עשו מחסום וזרקו אבן, פצעו אחד הנוטרים שלנו, וליד זה היה כבר נחלים. ובנחלים היה שומר, והשומר הלך לקנות סיגריות בכפר סלחה, והערבים התנפלו עליו והרביצו לו מכות, והוא פתאום נזכר שיש לו אקדח. האקדח כבר היה לרצפה, הרים את האקדח וירה והרג ערבי. ואז לקחו אותנו הנוטרים, שאנחנו נשמור על כפר נחלים. אנחנו היינו שם שומרים והיינו אוכלים אצל המשפחות. מתחילים מהמשפחה, מתחילים לדבר, מאיפה אתה? אז סיפרתי שאני מזדויס קבולה. יש פה אחד בנחלים שהוא מזדויס קבולה. אז טוב, הוא אמר לי, אני לא הלכתי לחפש אותו.
אבל יום אחד היינו בחצר, והנה עבר האיש הזה מזנויס קבולה, והאיש שאכלתי אצלו עשה לי הכרה, והוא הזמין אותי אליו הביתה, ובאתי אליו הביתה, ומתחילים לדבר. מסתבר שזה בן דוד של האבא שלי, ואני זוכר כשהם נסעו, הם גרו בחצר על ידינו, זה היה פטס לאלה, ישרו לאלה, ישראל אלי. ואני זכרתי, הם לא זכרו אותנו, אבל אני זכרתי אותם, זכרתי שהם נסעו לארץ ישראל. ואז זה למעשה הייתה לי המשפחה הראשונה בארץ, מכיוון שעד אז איפה שאני הלכתי, כל הרכוש שלי היה איתי, לא היה לי איפה לשיר. ואז השארתי אצלם את הדברים והייתה משפחה. ואחרי זה הוציאו אותם והעבירו אותם לנחלים על יד יהודיה. שהוציאו אותם מהגליל, שפחדנו שיכבשו את המקום. אני נלחמתי בכיבוש תרשיחא סאסא בכל הגליל, אחר כך עברנו גם ליד פלוג'ה, גם כן שם נלחמתי. ולמעשה ב-48 השתחררתי. ב-50 השתחררתי. אבל פה למעשה אני צריך להיכנס, אותה משפחה בנחלים שהיו פה, הם תמיד אמרו לי שיש משפחה עוד בת דודה, אותה קרבה, יש בתל אביב. אבל האמת היא שאני לא הלכתי לחפש משפחה. לא הלכתי לחפש משפחה מסיבה זו שהייתי בא, כל אחד היה שואל מה עם המשפחה שלו, ואני לא זוכר כלום. אז להתחיל לשחזר, לא הלכתי לחפש, עד שיום אחד הזדמנו אצלם ביחד, בנחלים, ואז הם הכירו לי אותם, וזו היה זוג שלא היה להם ילדים. והם באמת אימצו אותי, והוא היה פקיד בדואר, וכשהעבירו את הדואר בשנת 51 לירושלים, אז הוא עבר לירושלים מתל אביב, ואני עברתי לגור אצלם. וכך נהייתי ירושלמי. השתחררתי, עברתי לירושלים, אז היו לי כל מיני הצעות, רצו שאני אעבוד בדואר, אז לא רציתי להיות פקיד, אמרתי, אני לא איש בשביל לשבת על הטוסיק. אחר כך יכולתי להיכנס למקשר, אז לא רציתי לעבוד. מקשר עבדו מ-4 בבוקר עד 2 ומ-2 עד 12. אני רוצה לעבוד 8 שעות. ואז למעשה הייתי חלק מהיוזמים להקמת קורס מסגרות מכנית לחיילים משוחררים, בית ספר אורט. והצטרפתי לקורס, למדתי קרוב לשנתיים, למדתי מסגרות מכנית. ותוך כדי זה, הלימודים, עבדתי כל מיני עבודות בשביל קיום. אחת העבודות היה שהייתי אחראי על השמירה. העמדות בירושלים היו מוחזקות על ידי אזרחים. ואני הייתי אחראי על העמדות משער מנדלבום עד הר ציון. ובלילה הייתי הולך עובר בעמדות לראות שאנשים שומרים, וזו הייתה העבודה שלי. אחרי זה הלכתי לעבוד עבדתי גם באותו הזמן, עבודה חלקית בבית סירות מזרחי. בבאקה היה בית סירות מזרחי, ושם גם עבדתי כאחראי על המשק, כחצרן. ושם יש לי סיפור. למעשה הכרתי קבלן בחברת הבונה בשם בראון. היה לי איתו עסק של לעשות איזה דלת. והוא רצה סכום מסוים, ואני אמרתי לו, בשביל הדלת הזו צריך לעשות כך וכך, אז למה צריך זה?
אז הוא אומר לי, בוא תעבוד אצלי. אמרתי לו, אם אתה חושב שבזה אני אתן לך יותר כסף? לא קשור, נגמור את העסקה, בוא תעבוד אצלי. והאדם הזה רץ אחריי, אמרתי, אני לומד בית ספר אורט, אני לומד מסגרות מכנית, אני צריך קודם כל ללמוד, אני רוצה שיהיה לי מקצוע ביד. האדם הזה רץ אחריי למעלה מ6 חודשים. גמרתי את המסגרות מכנית, והוא בא אליי, אמר, אנשל, אתה בא לעבוד? אמרתי, תראה, אבל אני למדתי, אם אני לא אעבוד, אז אני לא ידע את המקצוע, אני צריך גם לעבוד קצת. ואז נכנסתי לעבוד בתעש. נכנסתי לעבוד בתעש, בתעשייה הצבאית. נכנסתי לעבוד בתעשייה הצבאית, הרווחתי 37 לירות לחודש. והוא הציע לי 85 לירות לחודש. ואני אמרתי לו, אני צריך שיהיה לי מקצוע ביד. והתחלתי לעבוד בתעש, ועבדתי ולאט לאט התקדמתי, והגעתי בעמדה די בכירה בתעש. אני בניתי את המפעל במישור אדומים. התחלתי לעבוד ב-51. ב-53 התחתנתי. במרץ 53 אשתי חיה, שתחיה. בדצמבר 53 נולד לי הבן הראשון, צבי. צבי למעשה זה הרש, או שמו באמת זה שמיל הרש. שמו צבי. וב-57 נולד לי הבן השני, יוסי, וב-66 נולדה לי הבת, כן, שרית. צבי נשוי לבחורה שבאה מאמריקה, בשם איה, ברלין מהבית, ולהם 3 ילדים. גב, ששמו למעשה גבריאל, על שם אחי, יותם, לא זוכר, ונדב. יוסי, יש לו גם כ3 ילדים, נשוי לאישה בשם רלי, מהבית הבדי, וילדים שחר, גיא ועופרי, ושרית נשואה לדני הרבל, יש לה 2 ילדים, הילה וגיל. עכשיו יש לי פה את בן אחי שלמעשה הוא מומץ כמו בן, ונשוי לאשתו לאילונה, ויש להם גם כ3 ילדים, מוטי, מאיה ומיקי, שילדים קוראים לי סבא. ואני חושב שהסיפור לא יהיה מושלם אם אני לא אספר את הסיפור של אחי. אחי חי בפולניה עד היום. אבל אני לא ידעתי על קיומו. מה שמו? מה שמו? ברל. ברל. אחי ברל, כן. בשנת 83 אנחנו בבית מקבלים אורחים תיירים שבאים לארץ ורוצים לראות משפחה ישראלית. אז אצלנו בבית, משרד התיירות מצלצלים, יש קבוצה או משפחה שרוצים לראות משפחה ישראלית, אנחנו מזמינים אותם לכוס קפה,
ומרביצים בהם קצת ציונות. ב-83 הגיעה משפחה ממזרח ברלין. כשמזרח ברלין היה מעבר להרי החושך. והם באו, משרד התיירות הפנו אותם אלינו, מכיוון שאז להם היה ילד בן 11 ולנו הייתה ילדה בת 11 שיכול לתת עניין לילד. במשפחה מסתבר שהם סובוטניקים. סובוטניקים זה קבוצה נוצרית שהם בשבת הולכים לבית כנסת וביום ראשון הולכים לכנסייה. אנשים נורא מעניינים, הוא היה שחקן ראשי בתיאטרון בברלין, שמם דירן. היום הם כבר חיים איך נקרא המקום הדתי? פה בגבעת שאול. ארנוף. הם כבר יהודים אדוקים שהיא לא נותנת ליד, אבל אז הם היו נוצרים, והם באו וישבנו ודיברנו. אז מסתבר שהקנטור, החזן שלהם, הבטיח להם דגים עם ז'ילה, מה שקוראים בעברית גפילטע פיש. אז הבן אומר, אמא, תזמיני אותם ליום שישי לדגים. הזמנו אותם ליום שישי לדגים, אז היא מסלצלת ביום חמישי ואומרת שהם רוצים לבוא מוקדם להדליק נרות ושנלך לבית הכנסת. האמת, אני לא הולך כל שבת לבית כנסת, אשתי הייתה קצת במבוכה, אז היא אמרה, תראי, אבל נשים לא הולכות ביום שישי לבית כנסת. אז הם יודעים דבר, אז אנחנו נדליק נרות בבית והגברים יוכלו לבית כנסת. לקחתי אותם, הלכתי איתם לבית כנסת, פתחתי להם את הסידור בלכה דודי, והם עקבו אחרי החזן הגרמנים. הילד בן 11, עקבו אחרי החזן עוד עלינו לשבח, ובלי שהסתכלתי, הם עקבים אחרי החזן. באנו הביתה, אכלנו את הגפילטע פיש, אכלנו ארוחת ערב, גמרנו לאכול, אז הבן אומר, אבא, תראה, אולי אחיך חי אי שם בהרי החושך, אולי הם ימצאו אותו. אכן נתתי להם את הפרטים, והם מצאו אותו. שלחו לו מכתב, הוא לא ענה, שלחו לו עוד מכתב, לא ענה, שלחו לו חבילה, הוא ענה. הוא בא למזרח ברלין, לראות מי שולח לו חבילות, אולי זה קג"ב, הוא שאל אותם מאיפה אנחנו מכירים. אנחנו לא מכירים אותך, אנחנו מכירים את אחיך בישראל. והם צלצלו משם, ממזרח ברלין, צלצלו אלינו, אני לא הייתי בארץ, אז אשתי דיברה איתו, וכשאני חזרתי, הייתי צריך לקבל אישות ממשרד הביטחון, כשהייתי עובד משרד הביטחון, כל הזמן צלצלתי, וקיבלתי מהגרמנים את הכתובת שלו, צלצלתי אליהם, דיברתי איתו, וכשהחומות נפלו, הזמנתי אותו לביקור. הוא בא לארץ, אחרי שהוא חזר, גם כן צלצלתי, דיברתי עם הבן, זה שהוא נמצא פה בארץ. הבן לא ידע שאבא שלו יהודי. אז אמרתי לו, אני הדוד שלך, ואני אח של אבא שלך, ואני חי בישראל. טוב, אני לא יודע אם נכניס את הסיפור הזה איכשהו. עכשיו, כשהבאתי את האח שלי, אחרי שהחומות נפלו, הבאתי אותו לביקור בארץ. הוא חזר, ואחרי שצלצלתי, דיברתי עם הבן, ואמרתי, הבן לא ידע על קיומי. הוא לא סיפר לו, שהוא אמר לו שהוא היה בישראל, הוא לא אמר שהוא היה אצלך, הוא היה אצל חברים. ודיברתי, אז אמרתי לבן, ידיעתך כך וכך. הוא שטף את אבא שלו טוב טוב, למה שהוא לא סיפר. טוב, אז אחרי זה אבא סיפר, הבן שלי היה בשליחות בדרום אפריקה, מטעם הסוכנות. אז הוא אמר אז הוא סיפר לו שהבן שלי נמצא דיפלומט, הוא לא ידע סוכנות, דיפלומט בדרום אפריקה.
לי היה חבר בברלין, במערב ברלין, בן עיר שלי, והם היו, אז הוא נסע, אחרי שהוא היה פה, נתתי לו את הכתובת שהוא נסע לבקר אותו, אז הוא נתן לו את הכתובת של הבן שלי בדרום אפריקה, אז הוא כתב לבן שלי שהוא מבקש שיוציא אותו לדרום אפריקה. לבן שלי לא היה עניין להוציא אותו לדרום אפריקה. הבן גמר את השליחות, חזר לארץ, יום אחד הוא בא אליי ואומר, תראה אבא, בסוכנות אני מטפל במשפחה שהם בסטטוס למעשה של הני. הם יכולים לקבל את זכות חוק השבות. אז צלצלתי אליו, אמרתי לו, תראה, אם אתה מוכן להתגייר, אז אני מוכן להביא אותך לביקור, ותרצה, תבוא. הוא אמר, אני מוכן, אבל אשתי והילדים בטח לא. כעבור שבועיים מסתבר שהם נסעו לגרמניה לחבר, לארון שוורצברט, חבר שלי בגרמניה, והוא שכנע אותם שכדאי להם לעלות לארץ. כעבור שבועיים אני מקבל מכתב שלא מוכן לבוא לביקור, הם מוכנים לבוא ולהתיישב. הם לבוא להתיישב, הבן שלי בסוכנות והחתן שלי במשרד החוץ, והם רוצים שזה יהיה ביולי, שילדים יוכלו להתחיל בספטמבר כבר ללמוד בית ספר, עם שני ילדים. בקיצור, זה היה באפריל, ביולי הם הגיעו, הכנתי להם דירה, הם הגיעו בשני ביולי, בשלישי ליולי ילדים הלכו לבית ספר, היה להם דירה, קרו שלושה שבועות אצלי, אבל היה להם דירה מוכנה, והיום הם חיים פה והם מאומצים, ואחי חי שם. אחי חי שם, שאמרתי, אני לא יכול לבוא בטענות על אחי שהוא חי שם. למה? הוא השתחרר בצד הרוסי, וחזר הביתה, ולא מצא אף אחד. אז הוא התגייס למשטרה הפולנית, בשביל היה אז מין משטרה שחיפשו גרמנים. ולא היה לו משפחה, מצא משפחה, נכנס לתוך המשפחה הזו, הוא ידע אם הוא ייכנס כיהודי לא יקבלו אותו. ופה אני מעיר הערה מידיעה אישית, יש סברה שהיום חיים 50,000 יהודים בפולניה, שחוץ מהם אף אחד לא יודע שהם יהודים. וקרי, סטטוס אחי היה בדיוק אותו דבר. ועד היום, אנחנו היינו פעם, פה אני אמשיך. אנחנו היינו בפולניה, אני אתחיל אחרת. אני בוועד יוצאי ז'דוניסקה וולה בארץ. ואנחנו החלטנו לשים שלט בחלמנו. בחלמנו נשרפו רוב יהודי אזור לודג', בתוכם אולי אמא שלי ואחי, לא אולי, כמעט בטוח, אולי הם קבורים בז'דוניסקה וולה. בשנת 1990 התחלנו לדבר על נושא שצריך לשים שלט בחלמנו. בסדר, החלטנו שתיסע משלחת, הכנו את השלט, תיסע משלחת. אני אמרתי, אני נפשית עוד לא מוכן לנסוע לפולניה. ב-1990, ב-1991, 92. ב-93 סוכם שהמשלחת נוסעת ב-29 ליוני, המשלחת נוסעת לפולניה לשים את השלט. ואני כל הזמן, בכל הישיבות, ברור שאני נפשית לא מוכן. ב-27 ליוני אשתי אומרת, אשר, אתה יודע שאתה חייב לנסוע?